היו לי הרבה תוכניות לחודש מרץ, בטח גם לכם, ואז פרצה המלחמה. כלומר, צריך לתקן ולומר, ואז שוב המשיכה המלחמה לפרוץ, כמו שאנחנו כבר מורגלים במציאות המשוגעת שלנו בישראל. ושוב מתגנבות שאלות על איך נחיה פה, ושוב קנאה באזרחים שחיים במקומות שסוערים בהם שלום ושלווה, בצורות חיים אחרות. ומצאתי את עצמי בימים האלה נזכרת באריק וינר, ובמסע שלו ברחבי העולם כדי לחפש לא את פרח לב הזהב, אלא את המקומות שבהם אנשים חיים באושר. ובספר שהוא כתב כשהוא חזר מהמסעות שלו, ספר מלבב שנקרא הגיאוגרפיה של האושר. אז אריק שלנו הוא עיתונאי ששימש במשך הרבה שנים ככתב חוץ של הרדיו הציבורי בארצות הברית, והג'וב שלו היה לסקר אזורי מלחמה, הוא נסע למקומות אומללים כמו עיראק ואפגניסטן ודיווח משם, ואחרי כמה שנים במקצוע הזה, בשילוב האישיות שלו שהוא מעיד עליה שמראש היא נוטה לאיזה דכדוך קבוע מולד כזה, בקיצור השילוב ששני המאפיינים האלה, אישיות מדוכדכת ושהייה באזורי מלחמה, עשו לו ממש ממש רע, והוא החליט שהגיע הזמן להחליף נושא. ושאל את עצמו, ומה אם אני אבלה שנה על פני הגלובוס, ואני אחפש בו לא את המקומות מוכי האסון, אלא דווקא את המקומות המאושרים, מקומות שבורחו באחד או בשפע מהמרכיבים, שנחשבים חיוניים לתבשיל המזין הזה של האושר. הוא שאל את עצמו גם, ומה אם שאלת האושר שלנו לא נובעת רק מהפנים, מהנטיות הפסיכולוגיות האישיותיות שלנו, מהגנטיקה שלנו, אלא נובעת גם ממה שבחוץ. במילים אחרות, מהגיאוגרפיה ולא מהפסיכולוגיה. עד כמה האיפה שאנחנו משפיע על מי שאנחנו. אז חשבתי שזה נושא מרתק גם לפודקאסט הזה, שעוסק ברווחה נפשית, ובשאלה איך אנשים חיים את החיים שלהם, ומה עוזר להם לחיות טוב יותר. ולכן גם אנחנו נצא למסעות בעולם. לא מתוך רצון להתייסר ולקנא, ואני משערת גם שלא מתוך רצון להגר, אני באופן אישי כל כך אוהבת את המקום הזה, ולכן גם כל כך כואבת את מה שקורה כאן. אנחנו נצא למסע מתוך רצון ללמוד, ואולי נחזור הביתה עם כמה מזכרות, מהטיול הנפשי הזה ברחבי העולם, דברים, פעולות, הלכי רוח, שיוכלו להזכיר לנו גם כאן, שאפשר לעשות אחרת. אז התחנה הראשונה שלנו תהיה יפן. יפן נבחרה בתור התחנה הראשונה, אולי כי כשאני חושבת על היפני הטיפוסי, הוא כנראה היצור הכי שונה מהישראלית שאני, כמעט בכל מובן. וחשבתי שבימים האלה יהיה מעניין להתחיל דווקא מהכי רחוק שיש. השותפה שלי למסע והמדריכה שלנו תהיה איילת איידלברג. אהלן. היי שירלי, שלום לכולם. איילת היא אנתרופולוגית, היא מרצה נפלאה, היא חוקרת תרבויות ודתות של מזרח אסיה, היא כתבת, צלמת, מדריכת טיולים, והיא גם התגוררה בעצמה לתקופות ממושכות ביפן, ולמדה את התרבות ואורחות החיים במדינה, גם קצת על בשרה. צריך לומר גם שאני אמורה לנסוע ליפן בעוד 3 שבועות, והילד הייתה אמורה לנסוע ביום שני הקרוב, ושתינו כנראה נשארות בארץ, וניסה כרגע רק בדמיון. אז זה לא יהיה טיול רגיל ליפן, אלא לשאלות על האושר האפשרי ביפן. אנחנו נגלגל כאן שיחה ונשאל על התפיסה היפנית לגבי החיים ולגבי שאלה איך נכון לחיות אותם. על רווחה נפשית, האם זה בכלל קיים המושג הזה ביפן, וגם על הפתולוגיות הייחודיות ליפן. על הרגלים יפנים, על המרחבים הציבוריים ועל איך הם תומכים או מפריעים לרווחה נפשית. ונעסוק גם קצת בהשוואות בסדרה הזאת הילד, בסדר? נשאל איך זה אצלהם ואיך זה אצלנו, מה לזה ולחיים שלנו, וניתן להם כמובן גם ציונים. אני חושבת על כמה מדדים, יהיה לנו את מדד הקנאה, נתוודא על מה אנחנו מקנאות, את מדד ההשראה, נשאל האם יש משהו שאנחנו רוצות או יכולות בכלל ללמוד מהם ולהכניס לחיים שלנו, ויהיה לנו גם את מדד הלא תודה. לא הייתי מתחלפת איתכם, גם לא בעד שלום, כמו שהילדים שלי אומרים. עולמי. אז נצא לדרך? שמחה. אחרי ההקדמה הארוכה הזאת, כיף שאת פה וכיף שככה התמסרת. אני רוצה להתחיל משני זיכרונות שלך, מהחיים שלך ביפן, משנים שחיית שם. זיכרון אחד של רגע שבו את מסתכלת עליהם ורואה רואה אותם מאושרים. רואה אותם באיזה רגע מאושר, רואה משהו שאת אומרת, כמה טוב להיות פה, אפשר גם לקרוא לזה ככה, ורגע הפוך, רגע שבו את מסתכלת, ואת רואה איזשהו סבל או אומללות, או הלך רוח שהוא פשוט, שני זיכרונות. כן, האמת שבשביל להגיע לשני זיכרונות כאלה, אני רוצה לעשות איזושהי ככה תחנת ביניים, ואני רוצה להתחיל
עם ציטוט של פרופסור בן עמי שילוני, אחד מגדולי חוקרי תרבות יפן בישראל, שאמר, העם היפני זה עם מדוכדך, אבל הם לא יודעים את זה. אנחנו יודעים את זה עליהם. יש כזה דבר? כן, כי הם חיים, החברה היפנית זה חברה של מיינסטרים, רוב האנשים נראים אותו דבר, מדברים אותו שפה, חושבים אותו דבר, היה כור היתוך יפני, אבל הוא הסתיים לפני 2000 שנה, אז הערבוב הזה, שאנחנו עוד עמוק עמוק בתוכו, כבר נגמר, אז זו חברה מאוד אחידה, עם מנטליות מאוד זהה, שאפשר לדבר עליה בהכללות, עם מיינסטרים מאוד גדול, רוב החברה הזאת בורגנות יציבה, מעט מאוד בשוליים, והם פשוט חיים רובם אותו דבר, וחיים שלא היית רוצה להתחלף איתם, כבר עכשיו נגיד את זה, אבל הם לא יודעים את זה, כי הם לא כל כך מכירים את העולם הגדול. כשהם יוצאים מיפן, הם יוצאים לתקופות מאוד מאוד קצרות, לטיולים בדרך כלל, תראה אותם בטיולים מאורגנים, עם מדריך יפני ובהוויה יפנית, והם לא ממש מכירים את העולם הגדול, ואיך העולם הגדול מתנהל. זה בוודאי השתנה בעשורים האחרונים, בטח בעשור האחרון עם הפתיחה של העולם. לאט משתנה, אני ביפן מ-1990, אני רואה את השינויים שם. מי שבעיקר מובילות את השינויים זה אנשים, נדבר על זה אחר כך, אבל החברה בגדול משתנה עליה, זו חברה מאוד שמרנית, וכמו שאמרתי, זה מיינסטרים מאוד אחיד, אז האופן שבו הם חיים זה אופן מדכדך, אבל רובם לא יודעים את זה, כי הם לא מכירים אופציה אחרת, הם לא יודעים שאפשר לחיות אחרת, ונגיד למשל, סטודנטים יפנים שלא התקבלו לאוניברסיטה ביפן, ונוסעים למדינות אחרות ללמוד שם, אחר כך הם לא רוצים לחזור ליפן, כשהם מגלים שאפשר לחיות חיים שבהם אתה נמצא במרכז, ולא בתוך חברה שתמיד, אבל תמיד הכלל חשוב יותר מן הפרט. הקולקטיב. כן, ואני אוסיף עוד דבר נוסף שהוא מהותי לצורך הדיון שלנו, וזה, אצלנו אומרים, אל תסתכל בקנקן האלה במה שיש בו. והיפנים אומרים, הקנקן חשוב, מראית העין חשובה, מה זה משנה מה אתה מרגיש בפנים? כלפי חוץ אתה בסדר, אתה מחייך את החיוכים המאולצים האלה, כדי להראות שלכאורה הכל בסדר, אתה לא אמור לשתף ברגשות שלך, כשאתה שואל יפני מה שלומו, אתה לא תשמע את הצרות שלו, כמו שיקרה אצלנו למשל, והעיקר שכלפי חוץ זה נראה בסדר, ומה משנה מה קורה בפנים. כששואלים יפני, מה שלומך, הוא עונה במה הוא עושה, מה הוא עונה? מה שלומך נמדד ב, או שהוא פשוט עונה קצרות בסדר? אתה שואל, מה שלומך, גנקי דסקה? הוא אומר, גנקי, כאילו, מה שלומך? שלומי, כאילו, שלומי, כזה. תמשיך לבד. בסדר. לא משתפים, לא בצרות ולא בשמחות. ונלך גם על זה שהם לא כל כך משתפים את עצמם בשאלות האלה, כי צריך להגיד גם על זה מילה, אושר, או תפיסת האושר, קשורה לציפיות. אם אני תופסת את החיים בתור מסע שאמור לספק לי רווחה נפשית ואושר, אז אני אמדוד את השאלות האלה. אבל אם אני תופסת את החיים כמסע של איך צריך להתנהג, או של באתי וזה מתקיים, אז... שירלי, הנקודת המוצא היא שונה. ילד יפני לא שואלים אותו, מה אתה רוצה להיות שתי גדול? סמי הקבאי, איזה יופי, או נהג אותו זבל, איזה יופי. לא, ילד יפני, לא שואלים אותו מה אתה רוצה להיות גדול. מגדלים אותו להיות פסגת השאיפות, שזה עובד צווארון לבן בתאגיד גדול. אם הוא הצליח לעשות את הדרך הקשה ולהגיע לשם, וזה אומר שנות לימודים מפרכות וקרב גדול על מקומות הכניסה לאוניברסיטה, ומשם להגיע לתאגיד גדול בצווארון לבן, לעבוד במאזדה או במיצובישי, לא בפס ייצור אלא עם חליפה ועניבה, הוא הגשים את השאיפות היפניות. זה שמחכים לו חיים מפרכים וקשים, שאף אחד לא רואה אותו כבן אדם, שהוא בורג בתוך מערכת, זה הסטנדרט. אז מראש... אין שאלות על רצון אישי. לא... אף אחד בגיל 40, אף אחד לא אומר, טוב, אני לא ממצא את עצמי בתוך מורה, אני אלמד בריאות הוליסטית ואני אגשים את עצמי. הגשמה עצמית, ייעוד, חיפוש עצמי, אין גם בכלל מושג כזה של חיפוש עצמי. זה לא משהו שנמצא בשיח. זה תפקידי בתוך כלל. אתה חלק בתוך מערכת, וצריך להבין שהילדים, אני אספר לך את... המשל שילדים לומדים בגן, שמעצב את תפיסת העולם, והוא יסביר את הכל. הגננת תמיד תספר לילדים באיזשהו שלב, דרך אגב, הם מגיעים לגן בגיל 3, כי הפעמים חושבים שעד גיל 3 ילד צריך להיות בבית עם אמא, ולא עם איזה, אתה יודעת, בגן, בתקווה שהגננת שם, הסייעת, רק צועקת ולא מתעללת, כן? ילד עם אמא בבית עד גיל 3, ואז שהוא מגיע לגן, אז הוא לומד את משל השיבולים. ילדים יקרים, בוא נסתכל על שדה השיבולים, ששיבולים יפות מאוד, ובאה רוח חזקה, וכל השיבולים נעות ימינה ושמאלה, ותומכות אחת בשנייה. ויש שיבולת אחת מאוד אינדיבידואליסטית, היא שמחה למעלה, היא נורא יפה, היא בולטת למרחוק, כולם רואים אותה. אבל אז בא משב רוח, ומה קרה לילדים? היא נשברה.
זה כדאי להיות בולט, אינדיבידואליסט, יוצא דופן, לא, תהיה חלק מהמערכת, ויש עוד משפט מאוד מקובל במערכת החינוך, שאומר ככה, אם אתה רואה מסמר בולט בעץ, תדפוק אותו פנימה. זאת אומרת, תיישר את הילדים לתוך מערכת, והיפנים גדלים עם שני כללי יסוד, מהרגע שהם עומדים עד דעתם, הראשון, תמיד אבל תמיד הכלל חשוב יותר מן הפרט, ולא משנה באיזה סיטואציה, תמיד אני שם את הכלל לפניי, אז ההגשמה העצמית שלי, והייעוד שלי, ומה יש לי טוב בחיים, זה עומד, זה לא שיח, מה משרת את החברה, מה עובד לטובת החברה, איך בונים אימפריה, יפן מדינה, בוא נראה מאיפה אנחנו יוצאים לדרך, מדינת איים, 70% מהשטח הררי, לא רואי למגורים, לא בעבר כשהתפרנסו מחקלאות, לא היום כשמתפרנסים בתעשייה, אין אוצרות טבע, כל חומרי הגלם מייבאים ממדינות אחרות, מדינה, סוף מלחמת העולם השנייה, הייתה כולה אפר ואבק, לא רק הירושימה ונגסקי, מדינה מדי פעם חוטפת איזה צונמי, טייפון, עכשיו מתוך התנאים האלה צומחת פה אימפריה כלכלית, תעשייתית, טכנולוגית עצומה. השלישית בגודלה בעולם היום. היום שלישית, ארצות הברית, סין, יפן. נכון, עכשיו היו עשרות שנים שניים אחרי ארצות הברית. סינים יש 1.5 מיליארד במדינת ענק עשירה, מה יש ביפן? 123 מיליון על האדמה שתיארתי אותה, איך הם הפכו להיות אימפריה? אז סגסוג כלכלי אדיר. כן, וזה נובע מהאופן הזה שאני שם את עצמי תמיד במקום השני. הכלל יותר חשוב ממני. זה כלל אחד. הכלל השני, מה שאני עושה כמו שצריך, הכי טוב שאפשר. כשאת תחזרי מיפן, בתקווה שתיסיב תחזרי, אם לא עכשיו, אז בין המלחמות הבאות, כן? תמיד החזרה לישראל היא קצת מטלטלת, כשמגיעים למקום שבו אנשים לא משתדלים לעשות את מה שהם צריכים הכי טוב שאפשר, אוקיי? ואז אתם מבינים איך הם בנו את האימפריה העצומה הזאת. כן. עכשיו, כשאתה מחויב לעשות הכי טוב שאפשר ולא משנה מה, וכשאתה תמיד שם את הכלל לפניך, השאלות של מי אני ומה אני ואושרי לא נמצאות שם בכלל. אני אגיד לך גם, אני קראתי הרבה ארוכי מורקמי, ועוד ספרות יפנית, ויש, כשאתה קורא את זה, אתה מבין שאין פסיכולוגיה. נכון. הפסיכולוגיה לא, אין את השפה הזאת. נכון, נכון. ביפן, בתפיסה המסורתית, גם זה אני משערת עם הפתיחה של המערב, ועם רשתות חברתיות זה משתנה, אבל אני כן רוצה לחזור רגע לשני רגעים בחיים שלך, שמה באוסקה שגרת, או בטוקיו, שבהם את מסתכלת מהצד, ויש רגע שאת אומרת, זה טוב להם. הנה יפני שכרגע טוב לו. אני יכולה להגיד לך מה לי טוב ביפן. שני המקומות שאני הכי אוהבת באסיה זה הודו ויפן. שני הקצוות של מזרח אסיה, ממערב וממזרח, ושתי מדינות מאוד שונות. יפן מאוד מתאימה להפרעת הקשב שלי. אני מתנהלת בעולם מתוך איזשהו ענן של הפרעת קשב, וביפן הסדר המופתי שם מסדר אותי במקום. כאילו, הרבה מהענן שיש לי בראש מתפוגג שאני שם כשיש כללים מאוד ברורים ויש סדר מופתי, ואז יש לי איזה שקט בפנים. אז אני מניחה שהסדר הזה משרת אותם במקום שבו אתה לא צריך לאלתר כל היום, ולא צריך לחשוב איך לעשות דברים יותר טוב. יש שיטה, ואתה נמצא בתוך השיטה, ואתה חלק ממנה, וזה עובד. נכון שזה לא לוקח אותך בחשבון באופן אישי כבן אדם, אבל זה עושה סדר בו, זה עושה איזשהו שקט. גם הרציונל הוא שזה לוקח אותך בחשבון כבן אדם, זה פשוט לוקח אותך בחשבון כבן אדם שכל משמעותו וישותו היא להיות חלק ממערכת. נכון. אני כן רוצה להגיד מילה על הסדר, בסדר? כי אנחנו, כיוון שאנחנו עושות מדד קנאה, מדד השראה, מדד לא תודה, אז במדד ההשראה, הסיפור הזה של סדר, של גריד, של יש מתכונת, של מה מצופה ממך בגיל הזה ומה בגיל הבא, וכשאתה מתחיל את החיים שלך יש מסע נורא נורא ברור, אז כמובן בטח גם לנו הישראלים, שאנחנו כל כך צריכים את החופש שלנו, לא יחליטו עלינו, בהחלט כמו שתיארת בחוויה האישית שלך, זה עושה שקט. זה באמת גם השקט הדיקטטורי קצת, כן? אבל סדר, אוקיי? סדר הוא משהו שעושה שקט לקאוס, ומוריד אי ודאות. אחד מגורמי המתח הכי גדולים של אנשים, מבחינה נפשית, זה אי ודאות. והסדר הוא הוא אנטי הדבר הזה. הסדר הוא איזה הבטחה שאם תפעל ככה, יהיה ככה. אתה תלמד במקום הזה והזה, אז אתה תגיע למימוש המשאלה להיות עובד צווארון לבן בתאגיד גדול. כלומר,
יש קשר בין סיבה לתוצאה, שזה כשלעצמו אמונה שהיא לא תמיד נכונה, אבל כשכל הגריד של המדינה מתנהל סביב הדבר הזה, זה מאוד, יש בזה משהו מאוד מרגיע. אז הסדר זה משהו שעושה לאנשים טוב שם, נכון? זמנים זה זמנים, רכבות יוצאות בזמן. מילה זאת מילה. מילה זאת מילה. הטכנאי של הדוד יגיע ב2, כי הוא אמר שהוא יגיע ב2. בול דוד בדיוק מתפוצץ לנו דוד. כאילו שמה את זה, ברור. ואומר, אני לא יודע זה אולי לא אני, זה מישהו אחר, נבוא מחר, תחכי עכשיו. מה שהזמנת תקבל, כמו שהזמנת, מתי שהזמנת, כן. כן, מה שהובטח לך בברושור, תקבל. אז רגעים של הסדר והזה, רגע של שאת חוזה באומללות אנושית, או במשהו שאת אומרת, איזה נורא, איזה מזל שאני לא צריכה לחיות פה כל החיים, או שאני ישראלית שחיה פה. לנסוע בטוקיו, ברכבת, בלילה, מאוחר, ברכבות האחרונות, ולראות אותם מוטלים ברכבת. אותם זה את הגברים, נכון? את הגברים שסיימו לעבוד בסביבות 7-8 משרדים, ובמקום לנסוע הביתה, נאלצו ללכת ולשבת בחברותה עם שאר החבר'ה מהצוות באיזה מועדון, ולשתות שם ולהשתכר, כי ראש הצוות אמר, היום הולכים לשתות, מנהל המשרד אמר, היום הולכים לשתות. ובתור עובד, אין לי לגיטימציה להגיד תודה, אבל אני מעדיף עכשיו לנסוע ולהיות עם אשתי, ולראות את הילד שלי לפני שהוא הולך לישון, כי כבר לא ראיתי אותו שבוע, כי יצאתי בבוקר לפני שהוא קם, ואני מגיע אחרי שהוא נרדם. הבוס אמר, אז זהו, אז זה מה שיש, ואז חלקם, אם הבוס לא סובל את אשתו, והוא רוצה כל יום ללכת לשתות, אז ימצאו את עצמו כל יום מבלים במועדונים, ואז ברכבת האחרונה חוזרים הביתה, קצת שיקורים, עייפים, נרדמים ברכבת, גמורים לחלוטין. בחליפות. נכון, בחליפות, ועניבות, לבושים, חזרו ישר מהמשרד. ואז למחרת בוקר לקום שוב מוקדם, ולצאת שוב למסע הזה במקום עבודה, לעוד יום מפרך בתוך עולם של עבודה, עם היררכיה מאוד נוקשה, עם יכולת מעטה לבוא לידי ביטוי עצמי, לא כיף. כן, וראית את זה הרבה. כן. בכלל צריך להגיד, החלוקה כחלק מהסדר הזה, החלוקה היא מאוד מאוד ברורה. אם את אישה, מצופה ממך X, אם אתה גבר, מצופה ממך Y, אני משערת שגם בזה יש שינוי, אבל בתפיסה המאוד שמרנית, הגברים הם אלה שעובדים, מפרנסים, האישה מחזיקה את הבית ואת הילדים. נכון, אבל פה אנחנו צריכים לעשות עכשיו את ההבחנה, כי אם מי שמביא את השינוי ליפן זאת אנשים. לאורך ככה, כל שנות ההיסטוריה המודרנית של יפן, היא התעצפה התפיסה של עקרת הבית כבסיס של הפירמידה, אוקיי? כל הפירמידה הזאת יושבת הרי על ההון האנושי, ויושבת על התא המשפחתי. ביפן, אם בעולם המערבי, מי שנמצא במרכז האינדיבידואל, ואני בתור אינדיבידואל יכולה לעשות הכל, אני יכולה לעשות קריירה, להיות עם החד-הורית, לקנות בית, לעבור את כל מסע החיים לבדי, לא ביפן. ביפן את הדברים האלה אני עושה כחלק ממשפחה, שהיא המערכת, שהיא הבסיס של הפירמידה, ושם הייתה חלוקת עבודה מאוד ברורה, הגבר מפרנס. לכן אחוז הנישואים הוא עצום, נכון? אחוז הגירושים מאוד קטן. אז עכשיו אנחנו צריכים לסייג את זה. אני אגיד מה היה, ועכשיו ממש בעשור האחרון העולם משתנה. אז הגבר הוא מפרנס, והאישה מוגדרת כאישה טובה לבעלה, ואין פיקחית לילדיה. זאת אומרת, היא צריכה להיות זאת שקיר תומך, שמאפשרת לבעלה להיות ההון האנושי, שלוקח את הכלכלה היפנית על הכתפיים שלו היום, והוא יכול להיות הון אנושי, כי אין לו שום תפקידים בבית, גבר יפני לא מוציא את הילד מהגן, לא עושה קניות בשופרסל, ולא מוריד כלים, הוא גם לא יודע איפה הכיור, כי הוא בדרך כלל לא מגיע לשם, והוא יכול להתמסר, הוא יכול גם לא לבוא חודש הביתה, ואף אחד לא ישים לב, כי אין לו שום תפקידים בבית. היא אמורה להיות הקיר התומך שמאפשר לו להיות אנושי, ולגדל למצוות ומעשים טובים, את ההון האנושי של הדור הבא, לשבת שם תור טוב על הווריד של הילד, ולדאוג שהוא יהיה הון אנושי, מכינים אותו. הון אנושי שמטרתו לעבוד, לקדם את הכלכלה ולעבוד. לקח את הכלכלה לכתפיים. עכשיו, הנשים היום מביאות שינוי דרמטי ליפן. קודם כל, יותר ויותר נשים הולכות ללמוד, רואים הבדלים דרמטיים בהשכלת נשים 15 שנה אחורה והיום. זאת אומרת, השינוי הוא בעיקר ב-15 שנים האחרונות. הן הולכות לאוניברסיטה, הן לומדות, הן רואות עולם, כי בניגוד לגברים, המסלול של הגברים היפנים הוא מאוד נוקשה. הוא למד בית ספר תיכון, הוא עבד מאוד קשה כדי להיכנס לאוניברסיטה, הוא עבר לאוניברסיטה. כשהוא גומר את האוניברסיטה, הוא חייב מיד להתמיין לחברות הגדולות, ממיינים אותם בשנה האחרונה, החברות הגדולות מזמינות אותם למיונים, ומהלימודים הוא סיים, הוא מיד עובר לחברה. עכשיו, הוא החליט בסוף הלימודים שהוא רוצה לנסוע לטיול הגדול שלו בהודו או בדרום אמריקה,
והוא חוזר משם אחרי חצי שנה, הוא הפסיד את ההתמיינות שלו לחברות הגדולות, וזהו. כלומר, הסדר נענה גם ללוח זמנים. סדר ולוח זמנים, כמו הרכבות. הרכבת יצאה מהתחנה, אתה לא תעלה עליה. לא התמיינת ללימודים. מיד בסוף לימודיך, הפסדת. מצמצת, עמדת ומצמצת להתראות. וכל המאמץ שהשקעת, וכל הכסף האדיר שההורים שלך השקיעו, כדי שתלמד בחינוך פרטי, כדי שתצליח להיכנס לאוניברסיטה, הכל ירד לטמיון, אין כי בשנה הבאה אתה לא יכול להתנהל שוב? כי בשנה הבאה מתמיינים אלה שגמרו עכשיו את האוניברסיטה, הפסדת את ההזדמנות שלך, אז מהלימודים באוניברסיטה הוא ישר לחברה, ואחר כך כשהוא עובד, כדי להראות כמה הוא נאמן לחברה, את החופש השנתי שלו, אם הוא רוצה להראות כמה הוא בסדר, כי הכי חשוב זה להיות בסדר, והפולנים האמיתיים של העולם, זה לא בפולניה, זה ביפן, מה יגידו השכנים, ללכת בתן להיות בסדר, אז הוא לא ייקח את החופש השנתי, הוא יעבוד אותו, כדי להראות למקום עבודה כמה הוא נאמן, וכמה מגיע לקדמות וכן הלאה. עכשיו, אנשים הם לא בתוך הלופ הזה. עבודה כעבדות, ממש. כן. לא עבדים היינו לפרעה במצרים. כן, והאישה היא לא חלק מהלופ הזה, כי היא לא מצפים ממנה לעשות קריירה, היא לא אמורה להישאר במקום עבודה לטווח ארוך, היא אמורה לעבוד עד שהיא תתחתן, ואז היא תהיה בבית. ואז היא כן לוקחת את החופש שלה, והיא כן נוסעת עם החברות שלה ללונדון ולפריז ולניו יורק, והיא עושה קניות, והולכת לבלות, היא לא עובדת כמו חמור, היא רואה עולם. ופתאום היא מבינה שהחיים האלה הם לא סבירים, אז יותר ויותר נשים, א' הולכות לאוניברסיטה, רוצות לעשות קריירה. אם עושות קריירה, הן לא מתחתנות, כי ביפן אין מילה לקומבינה. ביפן, את מה שאתה עושה, זוכרים את הכלל הראשון, השני בתורה, מה שאתה עושה, תעשה כמו שצריך, והכי טוב שאפשר, או שאת אימא כמו שצריך, או שאת אשת קריירה כמו שצריך, את לא מג'נגלת, את לא מנהלת את הילד בטלפון, תביא את אח שלך מהחוג, תכניס את המעוף למיקרו, כן? והיא צריכה לבחור. אז היום יש יותר ויותר נשים שבוחרות לעשות קריירה, ומביאות שינוי, ומתחתנות בגיל יותר מאוחר. אם מתחתנות, ממוצע הילודה זה 1.2. אז אם לילדת ילד 1.2, למה בגיל 25? אפשר בגיל 33, 34, לראות עולם. היום הגיל של הלידה הראשונה עלה, נכון? מאוד. הן גם עושות רק ילד אחד, ילד 1.2, הבדל בטח בין הערים לכפרים, נכון? אני רגע רוצה, כי דילגנו על זה, רצנו על זה, ובגלל שאנחנו מותחות קווים, ישראל, יפן, נכון? אנחנו קצת רוצות, אמרת, אין מילה לקומבינה. שפה היא תמיד מאוד מעניינת. איזה מילים יש בשפה, כי אין בהם צורך. אין צורך במילה קומבינה. נכון, כי לא עושים קומבינות. כי אין את זה, מה שנקרא. וכשאנחנו אומרים קומבינה, בקצה של זה, זה באמת תחמון, זה כאילו גם וגם וגם, שהוא בעצם שום דבר לא עד הסוף. לא דווקא תחמון. זה תראה, את ישראל הקימו פחות או יותר מקומבינות, ואנחנו מתנהלים בתוך קומבינות, לא דווקא במובן הרע, במובן שאנחנו מסוגלים לג'נגל, שאנחנו מסוגלים לחשוב יצירתי, ולעשות גם וגם. פתרונות, ולעשות גם וגם, וביפן לא. ואני רוצה להגיד על זה משהו מבחינה נפשית, בסדר? שזה גם תפיסה, אני רוצה להחזיק את ההיפוך, את שני הצדדים. אני רוצה להגיד שמצד אחד היכולת לעשות לסינגל טאסקינג, בסדר? אנחנו בעידן המולטי-טאסקינג, כן? התפיסה המערבית, אפילו האמריקאית, המאוד, זה מולטי-טאסקינג, תעשה גם וגם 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 וגם, וגם את אמורה להצליח בהכל, אתה אמור להצליח בהכל. וזה הפך אותנו לעבדים מסוג חדש. כי מולטי-טאסקינג זה גם סוג של מיתוס. אפילו מבחינת המוח, המוח לא עושה מולטי-טאסקינג. המוח עושה סוויץ'-טאסקינג. זאת אומרת, גם המחשבה שמבחינה מוחית, המוח מאבד את המידע, ובאותה שנייה שהוא מתעסק עם עיבוד מידע מסוג מסוים, הוא לא מתעסק עם אותו עיבוד מידע במקביל. כלומר, את יכולה לשמוע משהו ובמקביל לרקום, אבל את לא באמת, המוח שלך לא באמת שומע שני דברים בו זמנית. ולכן, מה שאנשים שהם טובים במולטי-טאסקינג יודעים לעשות, זה לעשות סוויץ'-טאסקינג. המוח עובר בין התפקוד הזה לתפקוד הזה, התפקוד הזה לתפקוד הזה, ונעשינו נורא נורא מומחים בדבר הזה, לפעמים בעל כורחנו. כי היכולת להיות נוכח לעומק בסינגל-טאסקינג, לעשות משהו לעומק עד הסוף, עם נוכחות כמעט מדיטטיבית, כן? ראיתי הרבה בשבועיים האלה, גם בזכותך, ראיתי המון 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 סרטים ודוקו, וראיתי הרבה אמנים יפנים בפעולה, אנשי מקצוע בפעולה, היכולת הזאת באמת להיות totally absorbed במה שאתה עושה, היא יכולת מופלאה. אז כשאנחנו מדברים על הסינגל טאסק, יש בזה משהו נהדר, אבל התפיסה שבן אדם נועד לעשות רק דבר אחד, זה עכשיו אנחנו אומרים את הצד השני, להיות או אימא, או לעשות קריירה, להיות או עובד
עובד מהבוקר עד הלילה, עד צאת הנשמה, ומתמוטט ברכבת, או בן אדם שגם מפרנס את משפחתו, גם הורה לילדיו, גם בן זוג לרעייתו. אנחנו, כמו שיש לנו קהילה של שרירים, יש לנו גם שרירי נפש, וגם שרירי זהות. אנחנו לא רוצים לעבוד בעולם רק עם הידיים, כי הרגליים יתנוונו. אנחנו לא רוצים לעבוד בעולם רק כבני זוג, כי אז אולי נחמיץ את ההורות. אנחנו לא רוצים רק להיות פועלים, כי אז נחמיץ יצירתיות ומימוש. כלומר, יש המון ברכה בגם וגם. המון ברכה, והיא יותר בעיניי מתאימה למבנה הנפשי של בני אדם. להתעסק בגם וגם, כי החיים הם מלא גם וגם. אז אם אנחנו מסכמות ביצועים מעולים ביפן, בגלל הסינגל טאסק הזה, אבל המון, לפחות בעיניים שלנו, המערביות, המון החמצה של אזורי חיים. אז זהו, עכשיו שאלה, תראי, את מעלה נקודה מאוד מעניינת בהקשר היפני, כי קחי למשל את הנושא של הכנת אוכל ביפן. ביפן, המסעדות הכי טובות זה מסעדות שעושות סוג מזון אחד. שף שמתמחה רק בסושי, שף שמתמחה רק בבשר על האש, שף שמתמחה רק בטמפורה. את הולכת למסעדה... הפוך מקפולסקי, שהיה לנו פעם, כן? אסיאתית, רוצה מזרחי, רוצה הכל. נכון. ואז אני חושב, מה, במסעדת סושי, כן, זה מה שיש שם, רק סושי, או במסעדת טמפורה, רק טמפורה. עכשיו, שף שמתמחה שנים ארוכות בלעשות מאכל אחד בלבד, עכשיו שתאכלי שם, תאכלי אוכל מדהים, והאיכותי בצורה בלתי רגילה, כי הוא התמחה בלעשות דבר אחד הרבה שנים. את מאוד תהנים מהתוצר הזה, אבל הוא עושה את אותו דבר שנים ארוכות. מצד שני, הנוכחות המלאה ברגע הזה, האומניות השונות, אומניות הזן שפרחו ביפן, שוב, יש פה איזו איכות שקשה לקבל אותה כשאנחנו מתעסקים בהרבה דברים. אז כמו לכל דבר יש לזה את היתרונות והחסרונות, אולי יותר קל ליהנות מזה מבחוץ מאשר להיות בתוך זה. להיות זה שעושה את זה. כן. אוקיי, אז דיברנו על הכלל שיותר חשוב מהפרט, והעובדה גם שאתה חלק תמיד מתמונה גדולה יותר, ויש סט של דרישות ממך. דיברנו על העניין הזה של עבודה, שהיפני, בטח הגבר, נולד כדי לעבוד. ונאמן למקום עבודה בעדיפות ראשונה לפני כל דבר אחר. ובמסגרת הפתולוגיות המעניינות ביפן, אז את סיפרת, אני חושבת ששמעתי אותך מספרת, שאחרי השלב ההתמיינויות האלה, אחוז ההתאבדויות עולה. לא אמרתי את זה. אלה שהפסידו, הסטודנטים שהפסידו. לא, בוא נדייק את זה, קודם כל בוא נגיד שביפן, יש ביפן אחוז התאבדויות גבוה, הם לא מובילים בעולם, אבל הם מתאבדים מסיבות אחרות לגמרי, מאשר התאבדויות בעולם המערבי. בעולם המערבי הם מתאבדים מתוך בדידות, מתוך ניכור, מתוך דיכאון. ביפן, את אמרת, אין פסיכולוגים, וגם אין התייחסות, זאת אומרת, זה לא לגיטימי להתאבד מתוך דיכאון. זאת אומרת, מי שואל אותך בכלל איך אתה מרגיש, ואף אחד לא שם את זה כמשהו שלגיטימי להתבאס בגללו. כאילו, אתה לא יודע שיש לך זכות לזה, אז אתה לא מרגיש את זה. זאת אומרת, זה כמו שלפני שהיה הפרעות קשב, אנשים לא ידעו שיש להם. נכון. They couldn't have it, כאילו עדיין לא. אז כאילו היפני, המסורתי, לא יודע שיש צרכים לנפש שלו. שיש לו זכות להרגיש מתוסכל כאילו בדיכאון. כמו שאמרתי בהתחלה, התחלתי במשפט הזה, מדוכתכים, אבל הם לא יודעים את זה. כן. אז, כמו הזכות לחיפוש עצמי, כן, הם לא בחיפוש עצמי, כי אין עצמי. רק אני רוצה להגיד למקשיבי הפודקאסט הזה, שהם בטוח מכירים איזה יפני אחד שהוא אחר, שהוא מקסים והוא יצירתי וזה. אני מדברת בהכללה על המסה הקריטית, ויש לי כמה חברים ביפן שמתנהלים אחרת, אבל אנחנו מדברים על המסה, בסדר? חשוב לי הסיוג הזה. אז עכשיו נקטענו, הפרעת קשב. דיברנו על התאבדויות, שקשורות לזה שהם לא התקבלו, שהם לא התמיינו לעבודה בסוף הלימודים. אז קודם כל, אז ביפן לא מתאבדים מתוך דיכאון, ניכור בדידות, אלא מהמקום שבו לא עמדתי בציפיות, או שאיבדתי את הכבוד, וזה הולך אחורה לחברת הסמוראים. אי אפשר להבין את החברה היפנית המודרנית, אם אנחנו לא הולכים אחורה בזמן, וחוקרים את חברת הסמוראים, ואת הקודים שהתהוו בה, שבה הכבוד והנאמנות חשובים יותר מהחיים, והסמוראי מעדיף לאבד את חייו ולא לאבד את כבודו. וזה הולך אל תוך החברה המודרנית ביפן, ואז ניתנת לגיטימציה לקחת את החיים במקום שבו אתה מאבד את הכבוד,
או את הנאמנות, ואז מה שקורה זה שיש אחוז התאבדויות אצל החבר'ה הצעירים שגמרו י"ב, ועכשיו הולכים להתמיין לאוניברסיטה, ויש להם משקל של 2 טון על הראש, כי יש שם הורים שהשקיעו המון כסף, 12 שנים בחינוך פרטי, ואמא שיש לה ילד אחד שישבה לו פה על הברית 12 שנה, כדי שהוא יהיה תלמיד טוב, ואין סיכוי שהוא לא למד למבחן, או לא עשה שיעורי בית, כי יש לו אמא בבית שזה התפקיד שלה, לשבת ולדאוג, ואז מה לעשות? הוא לא הצליח לעבור את מבחני הכניסה, או שאולי אפילו הוא לא הגיע למבחני הכניסה, כי הוא כל כך חושש שהוא לא יעבוד אותם, והוא מעדיף לסיים את החיים שלו. אז אנשים מסיימים את החיים שלהם מהמקום הזה של הפחד לא לעמוד בציפיות, או עקב זה שלא עמדו בציפיות, וזה כואב מאוד. מאוד. זה כואב מאוד. או גם היה גל של התאבדויות ביפן, דיברתי על נאמנות למקום העבודה, המודל ביפן הוא מקום עבודה לכל החיים. בן אדם נכנס למקום עבודה כשהוא סיים את הלימודים, ויוצא ממנו לפנסיה. ואתה רק צריך לעבוד הכי טוב שאפשר, במקום העבודה הוא מפטר אותך, ומשלם לך משכורת הוגנת, ואתה מסודר, יש לך שקט. עכשיו, שנות ה-2000, 2008, היה משבר כלכלי, והיה מיתון ביפן, ולראשונה בהיסטוריה המודרנית נאלצו לפטר עובדים, כי לא הייתה ברירה בגלל המיתון, ופתאום גבר בן 40 ביפן שפטרו אותו מהעבודה, מה הוא יעשה עם עצמו? קודם כל הייתה לו מהות אחת, לפרנס. זו הייתה המהות שלו, לא היה לו תפקידים אחרים בבית, הוא איבד את המהות היחידה שהייתה לחייו. דבר שני... וגם את חיי החברה שלו איבד. ואת חיי החברה, נכון. כל הסביבה שלו היא סביבת העבודה. נכון, וגם מה הוא יעשה עכשיו? הוא לא יכול... כל המערכת עובדת על זה שבן אדם נכנס בסוף הלימודים, ומתקדם לאט לאט, וצומח בתוך החברה. בגיל 40 אין לו שום אפשרות למצוא עבודה בשום חברה אחרת, שהולמת את המקום שהוא היה בו מקודם. כלומר, אם הם מפוטרים, הם נפלטים? הוא יכול לעבוד בעבודות של סטודנטים. מההתחלה. עבודות סטודנטים, הוא לא יוכל להיכנס לחברה מקבילה, ולהתחיל את המסע הזה שמתחילים אותו בגיל 22 שסיימים אוניברסיטה, ועולים לאט לאט. או יכול למצוא עבודה באיזו חברה זרה, שפתחה משרד ביפן, ולא עובדת לפי הכללים היפנים, אבל באופן עקרוני הוא נפלט מתוך המסע המאוד מסודר הזה שהיה בו, ואז כשהתחילו פיטורים, היה גל של התאבדויות של גברים שלא ידעו מה לעשות עם עצמם. לא ידעו מה לעשות עם עצמם. יש סרט מדהים, טוקיו סונטה, שמדבר על האופן שבו דברים שפיתרו אותם, הסתירו את זה מהמשפחה. אני ראיתי את הסרט הזה, זה על גבר שמפטרים אותו, הוא מסתיר את זה מאשתו, הוא כל בוקר קם, מתלבש ויוצא כאילו לעבודה. נכון. וזה ממש חושף את כל השקר שהבית הזה יושב עליו. אז אני רוצה רגע לתהות שוב בשפה המערבית, כי אני חושבת על חרדה, חרדה היא אחת המגפות של העידן הנוכחי, בטח במערב, וחרדה שקשורה לאי ודאות, אז נגיד, היפנים קצת, יש להם הגנה מול חרדת אי הוודאות, כי החיים מסודרים עם המון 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 ודאות, למעט כשהדברים קורים לא כמו שרצית, כן? פתאום פוטרת, אני תוהה לגבי חרדת ביצוע ביפן, ובכלל, האם יש נתונים על חרדה, על תסמינים של חרדה, האם המושג הזה גם קיים בכלל ביפן, או שמתעלמים ממנו, כי במקום שמצפה ממך לכאלה הישגים, תראה, זו נקודה מעניינת, כי החברה היפנית היא מאוד שמרנית, מכיוון שהם צריכים, יש מחיר גדול על כישלון. זה לא... שהילד שלי, שהיום בן 18, שהיה קטן, הייתי מכירה לו את הספרים שאת כתבת יחד עם טל בן שחר. מאוד אהבנו את הספר. בטח, היה לנו את הסדרה, ישבנו, עוד לא היה את כל הספרים מהזה. תומאס ואני, זה הספר שעוסק בכישלון. תומאס ואני, היינו קוראים שוב ושוב ושוב ושוב, הוא אהב את הסרט, ואני רציתי שהוא יקבל את המסר, שמנסים ומנסים ומנסים, ונכשלים ונכשלים, עד שבסוף זה מצליח. כן, מה לעשות? ככה מתקדמים בחיים. את ליווית אותנו, אתה וטל, ליוויתם אותנו בילדות, עזרת לי לעצב את תפיסות העולם של הבן שלי. אנחנו סוגרות מעגל. ביפן, הצורך לעשות דברים בצורה מושלמת, לא משאיר מקום לטעויות, ועל טעויות משלמים מחיר גדול. ביפן לוקחים אחריות על מה שעושים. עכשיו, מכיוון שהם לוקחים אחריות, ומכיוון שאין סלחנות לטעויות, אז הרבה יותר בטוח ללכת בתלם, לעשות דברים כמו שצריך, לא להיות יצירתי, לא לנסות לעשות דברים בדרך אחרת. לא להיות שיבולת גבוהה. כן, כי אם אני אעשה אחרת, יכול להיות שאני אכשל, ואז אני צריך לשלם על זה מחיר. אפילו סיפר לי פעם, רופא ישראלי שעבד בבית חולים יפני, הוא סיפר לי משהו מאוד מעניין. הוא אמר, מבחינת ציוד רפואי, יש להם
ציוד לא פחות משוכלל מהציוד שיש לנו בישראל. כי בבתי חולים חדרי ניתוח לא נופל, ואפילו יותר משוכלל. אבל ההתנהלות שלהם בניתוחים היא קצת פחות מוצלחת. למה? אצלנו נגיד עושים ניתוח ומסתבך ויש בלגן, אז הרופא יעשה הכל כדי לנסות להציל את החולה, כולל כל מיני דברים שהם לא בפרוטוקול הרפואי. רופא יפני שהוא מגיע לכזאת סיטואציה, מה הוא יעשה עכשיו? הוא רואה שהניתוח מסתבך. עכשיו אם הוא התחיל להיות יצירתי ולעשות דברים שלא כתובים בפרוטוקול, או לא עושים זה, ונגיד שהחולה ילך לעולמו, הניתוח ייכשל, הוא יצטרך לשלם מחיר כי היצירתיות שלו מי יודע אולי זה, עכשיו הוא ילך בתלם, הוא יעשה את מה שצריך, הוא יודע שזה לא עובד, הוא רואה שיש פה בעיה, אבל אף אחד לא יוכל להאשים אותו, כי הוא עשה כמו שצריך, והתשלום הוא במחיר או בנכות לא משנה של החולה, זאת אומרת, יש פחד להיות יצירתי ולעשות דברים לא לפי מה שמקובל. אז באמת יש פחות יצירתיות? כן ולא, זאת אומרת מצד אחד כן, אני מדברת על המסה הקריטית, כן. מצד שני, את יכולה לראות אומנות נשגבת, יש שם אומנים מדהימים, בתחום המוזיקה, בתחום הספרות, התיאטרון, הקרמיקה, אבל אם מדברים על המסה הקריטית, כן. כן. וגם יצירתיות זה לא רק פרודוקטים יצירתיים של אומנות, חשיבה יצירתית זה באמת היכולת לחשוב מחוץ לקופסה. נכון, אין שם עידוד. תראו, בשביל להמציא טכנולוגיה שלא קיימת, פריצות דרך מדעיות למשל, מחייבות חשיבה יצירתית. אתה חייב להיות מסוגל להזות. להמציא טכנולוגיה שלא קיימת, זה דורש סוג של יכולת להזות. לא מגדלים אותם למקום הזה. את יודעת, אחד האנשים היצירתיים ביפן, הארכיטקט טדאו אנדו, שכשתגיע ליפן, אני מאוד מקווה, תוכלו את המוזיאונים המדהימים שהוא בנה, ומבנים אחרים שלו. יש לו סיפור ילדות שמאוד מעניין. הוא נולד עם אח תאום, וההורים שלו החליטו שאין להם כוח לגדל שני ילדים קטנים ביחד, אז הם החליטו שאחד מוסרים לסבתא, מסרו אותו. עכשיו זה המזל שלו שמסרו אותו לסבתא שלו, שלא היה לה שום סבלנות לא אליו ולא לגדל אותו, והיא עזבה אותו לנפשו. הזנחה בריאה. הזניחה אותו, כן. ואז במקום ללכת לבית ספר, הוא היה מסתובב שם בשדות, ונכנס לכל מיני בתי מלאכה, ורואה את האנשים. כאילו, העובדה שסבתא כאילו, לא היה לה סבלנות אליו, אפשרה לו בעצם לגדול עם פרי ספיריט, כאילו, לראות אנשים עובדים בסדנאות, לא להיות בתוך השיטה היפנית, בתי הספר, רומסים מאוד את הנפש של הבן אדם. ואז הוא גדל להיות, בסופו של דבר, הוא למד לבד, הוא לא למד בצורה רשמית, אין לו שום תעודה, אבל הוא הארכיטקט היפני הכי מפורסם היום בעולם, מתוך מקום הזה שהמערכת פספסה אותו, שאולי הוא בתוכה. כן. עכשיו, אני שואלת את עצמי, כמה טדאו אנדו, יפן הפסידה, יש טדאו אנדו, ויש כמה אנשים מאוד מאוד יצירתיים, אבל כמה הם הפסידו, כאלה שהמערכת תשרה אותם טוב טוב פנימה. כי שוב, במאבק בין קולקטיב לעצמי, המחיר שהעצמי משלם, לעומת ההצלחה של הקולקטיב. את יודעת, שאלת, כאילו, המקום עליי ועל יפן, אחד הדברים שאני אומרת, כשגרתי ביפן, אני הבנתי מהר מאוד שהדרך הכי טובה לחיות ביפן, זה להיות זר שגר ביפן, מצד אחד ליהנות מכל הדברים הנפלאים שיש לתרבות הזאת להציע, מצד שני לא להיות חלק מהשיטה, לשבת על הגדר, ואמרתי תמיד, אז במדד הקנאה אנחנו לוקחים את זה, להיות זר שחי ביפן. זה נפלא, זה נפלא, כי את נהנית, אמרת, איזה מזל שלא גדלתי בתוך משפחה יפנית, או מערכת החינוך היפנית. עכשיו, אם הייתי גדלת במערכת החינוך היפנית, היום קצצים לי את הכנפיים. כי אני גדלתי בתוך מערכת חינוך, אני בזמני, לא הבחנו בהפרעות קשב, ואני חושבת שטוב שכך, גדלתי בתוך, הייתי צריכה כל הזמן לסדר את המקום שלי, והמערכת החינוך נתנה לי את המרווח הזה, להיות אני בתוך מערכת. אם הייתי גדלה ביפן, המערכת הייתה מקצצת לי את הכנפיים, מיישרת אותי טוב טוב פנימה, ולא הייתי מה שאני. לא הייתי יכולה להתפתח למקום שאני, במקום שהיה מיישר אותי פנימה. אז כמה טדאו אנדו העולם היפני הפסיד? אנחנו לא יודעים, אבל... אני רוצה רגע לחבר, אנחנו ממש נהנות ללכלך על העושר היפני. אני רוצה שנספיק להגיע גם לכמה רעיונות יפנים שמאוד תומכים ב-well-being, פילוסופים לפחות, אבל לפני זה אני אגיד אז קודם כל אנחנו יודעים שעבודה, המוסר עבודה, הקריאה לאדם להיות אדם עובד, היא מאוד מאוד חשובה ביפן, היא מרכזית, גם אם אמא היא לא עובדת כדי לפרנס את המשפחה, יש לה עבודה בלגדל את הילד. ולדאוג לבית ולדאוג לבעל. וזאת המשרה שלה, והיא עושה אותה הכי טוב שהיא יכולה. פרויד דיבר על אחד
אחד המשפטים היפים שלו, שמנסחים מהי בריאות נפשית בצורה נורא נורא פשוטה, כמעט פשטנית, אומרת, בריאות נפשית מתבטאת ביכולת של בן אדם לאהוב ולעבוד. כלומר, עבודה, כמובן הכל במינונים הנכונים, היא מאוד בריאה לנו. התחושה שאני מוציא מהכוח אל הפועל, היכולת להיות פוטנטי, עבודה היא חשובה לבריאות, והיפנים לקחו את זה מאוד מאוד רחוק, ועם העיוות שלהם, אבל הצד הזה נשמע טוב. מה לגבי האהבה ביפן? הרי הם מתחתנים די, אני משערת, arranged כזה, החתונה זה מפעל, לא נוכל להיכנס לזה ממש לעומק, אבל כאילו העולם הבין אישי, אהבה, חברויות, כי כשפרויד אומר אהבה, הוא לא מתכוון רק לאהבה רומנטית בכלל, הוא מתכוון ליכולת להיות בקשרים. כן. איך המימד הזה ביניהם? זה גם עולם היום שעובר שינוי. פה אנחנו צריכים לסייג ולהגיד שבעבר באמת החתונה הייתה עסקת חבילה כלכלית, מייצרים מפעל משפחתי, שכל אחד יודע מה הוא תורם, מה הוא נותן, החתן האידיאלי הוא חתן שהוא גבוה ב3 תחומים, הוא צריך להיות גבוה, הוא צריך שיש לו השכלה גבוהה, כי אם יש לו השכלה גבוהה, יהיה לו את הגבוה השני שזה משכורת גבוהה, והגבוה השלישי זה שיהיה גבוה. זאת אומרת, אם הוא חתיך, מים, מפנק, רומנטי, חוש הומור, זה לא רלוונטי. עכשיו, בעבר זה היה מבנה, היום זה משתנה, כי היום, כמו שאמרתי, החברה עוברת תהליכים, בעיקר דרך אנשים שיותר לומדות, היום זה כבר מכירים בעיקר באוניברסיטה, וגם בעולם העבודה, ויש יותר ויותר ניסויים שכן לוקחים בחשבון רגש, אני חושבת שם, ויש היום יותר עידוד לאבות לקחת חלק בגידול הילדים, אבל אני חושבת שהמבנה הוא עדיין מבנה שלא בנוי על איזו זוגיות בריאה, משתפת. מצד שני, זה כן מבנה שבנוי על זוגיות. כלומר, המבנה אומר, אתה צריך לך אישה ובני לבית, תמצאי בן זוג, זאת אומרת, המבנה אומר, אתם צריכים להיות במבנה בין אישי. החברויות, יש להם חברים, יש להם חבר'ה, יש להם... כן, אני אגיד משהו על הנישואים, אם לפני 20 שנה זה היה טוטלי, שכולם התחתנו, ממש, כולם התחתנו, היום כבר אחוז הנישואים יורד, מכיוון שחלק מהגברים, הם לא רוצים להיכנס, הם לא רוצים להיות עבדים של המשפחה, לעבוד נורא קשה כדי להרוויח כסף, כדי שהילד ילך לחינוך פרטי. אז הם רוצים כבר קצת יותר את העצמי. רוצים את עצמם, ונשים מהצד שלהם שלמדו ורוצות לעשות קריירה ולא מתחתנות, כי הם לא יכולות גם לעשות קריירה. אז היום אחוז הנישואים יורד, וגם אחוז הגירושים עולה, מהסיבה שהחוק היפני שהשתנה לפני כמה שנים, מאפשר להם לנשים, מחייב את הגברים לשתף את הנשים בפנסיה, כי אם הם התגרשו לפני עשור, זה היה תלוי ברצון הטוב של הגבר, אם הוא נותן לאישה, מפרנס אותה או לא, ואז השתנה החוק, שהוא חייב לתת לאחוזים מהפנסיה, ובאותו יום, אחוז הגירושים זינק, כי כל מיני אנשים שלא סבלו את הבעל שלהם לאורך כל השנים, אבל פחדו להתגרש, כי מה הם יעשו? הייתה להם קופה, פתאום גם זה. פתאום זה יתאפשר. אז פה יש גם שינוי. החברה נמצאת בשינויים אני חושבת שעדיין, הקווי מתאר הם עדיין כמו שהם היו, אבל בפנים כבר, אתם רואים שינוי היום. אבל חוץ מנישואים, החברויות? יש חברויות? יש מושג כזה, BFF, יש מושגים לזה בשפה היפנית, יש מקום אני חושבת שלמשל באוניברסיטה, מה שהם עושים, כל אחד שמגיע לאוניברסיטה, הוא בחר לעצמו קבוצת השתייכות. יש את המועדון כדורגל, יש את המועדון רוגבי, יש מועדונים. יש את המועדון טיולים, יש מועדונים, ואז זה החבר'ה שלך, שאתם נפגשים ותעושים פעילויות בספורט, או מה שזה לא יהיה מחוץ ללימודים. כשאתה מגיע לעולם העבודה, החברים שלך זה בעיקר האנשים שאיתך בצוות, שאומרים כן קשרים על חברים מהלימודים. כן. מגדלים נגיד, יש חברות להורות, חבר'ה מהגן, האימהות בשכונה שמגדלות איתך ואיתך. תראו, לא מזמינים הביתה. לא מזמינים הביתה? לא, גם בני משפחה לא הולכים אחד לשני הביתה. אין ארוחות ביחד. יפן, אחוז המסעדות פר בן אדם הוא הכי גבוה בעולם, כי גם בני משפחה שנפגשים במסעדה. לא מזמינים, הבית הוא קטן ונדיר. בוא נגיד שנדיר שמזמינים הביתה, אז גם לא מזמינים חברים הביתה, יש גני משחקים, משחקיות, ששם נפגשים, זה לא, אני שם אצלך את הילד, היום את מקלחת את שלי, מחר אני אקלח את שלך, לא. לא, יש אימא שהיא... גם זה מאוד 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 לפי גריד, לפי מתכונת. אז זה רגע לקפוץ, כי דווקא זה נחמד, יכולנו להמשיך לדבר על האומללות היפנית, והשתכנעתי. אני כן רוצה לקחת אותנו לאוקינאווה.
אמרתי נכון, אני חייבת רגע להגיד משהו, שלא תצטער פה איזו תמונה שהיפנים כולם מסתובבים באיזשהו מללות, זה בסך הכל כשאנחנו בתור ישראלים מסתובבים ביפן, אנחנו בעיקר מקנאים בהם, על הסדר, על זה שהכל דבר הוא במקום, ואיזה אוכל טעים יש להם, ואיזה מדינה יפה יש להם. הם לא מגשימים את עצמם ברמה האישית, אבל כשגדלים לתוך מערכת, שמגיל, זה לא שפתאום תקחי ילד ישראלי היום בגיל 15, תזרקי אותו ליפן, הוא יצא מדעתו, אבל אם אתה גדל בתוך מערכת כזאת, אתה לא יודע שמשהו לא בסדר. ברור, כי בסוף הדג מכיר רק את הים שבתוכו הוא שוחה, בסדר? זה ברור לנו. אוקיי, שזה לא יהיה פה, תיווצר איזו תמונה... קודם כל ברור, וגם זה שאנחנו מדברות בהכללות פראיות, שזה זה סתם כדי לשעשע את עצמנו, ממצבנו בממד, בימים האלה שבהם אנחנו תוהים מה זה, ארצי שינתה את פניה, איך אני חי במקום הזה. ובכלל, מהתבוננות על איך אנשים חיים. וזה כמובן, כשאנחנו הולכים להכללה, אז אנחנו מאבדים את המקרים הפרטיים, אבל תרבות היא תמיד הכללה. תרבות מסוימת מייצרת קודים מסוימים, וזה תמיד הכללה. אני כן רוצה ללכת לכמה רעיונות פילוסופיים וחברתיים ביפן, ולדבר על אוקינאווה, שזה אי, בעצם כמה איים, נכון? בדרום יפן, והוא זכה לפופולריות ולהפוך לסלב, כי הוא אחד מ5 המקומות בעולם, שמכונים בלו זונס, אזורים כחולים, והם מכונים ככה כיוון שהדרך שבה במפות העולם, בסטטיסטיקה של העולם, מציינים בסיכה את תוחלת החיים, היא שמעל גיל 100 זו סיכה כחולה. וכשהתחילו לנעוץ במפת העולם הסטטיסטיקאים את הסיכות על גיל, גילו שיש 5 אזורים בעולם שבהם יש ריכוז גבוה במיוחד של סיכות כחולות, של אנשים שחיים עד גיל 100 ומעבר, אוקינאווה יש מצב כזה, הרבה מאוד אנשים, זאת אומרת, יכול להיות שבמדד הקיניים יש מקום שנרצה להזדקן בו, זה באריכות ימים ובאיכות חיים, כן? כי אנחנו לא רוצים רק אריכות ימים, אנחנו רוצים אריכות חיים ואריכות איכות חיים. יש סדרה מקסימה בנטפליקס, שנקראת לחיות עד 100, סודות האזורים הכחולים, זה עשה אותו העיתונאי, הרפתקן אחר, בשם דן ביוטנר, שהוא היה בעצם, הוא חוקר כבר הרבה שנים את הסיפור הזה של האזורים הכחולים, יש גם הרבה מחקרים פסיכולוגיים על הדבר הזה, והוא נסע ל5 המקומות האלה, והוא על כל מקום עושה איזשהו פרק, ומסביר בעצם על מה הסיבות הייחודיות שתורמות להערכת החיים במקומות האלה. אז באוקינאווה, שאת תכף תספרי לי שזה לא בדיוק גם הגנטיקה היפנית, אבל אני מתחילה מהרעיון דווקא של המועדונים באוניברסיטה היפנית, באוקינאווה יש מושג שנקרא מאווי, שזה קבוצת השתייכות. את מכירה? שמעת על המושג הזה? זה נורא יפה. זה כנראה לא מאוד מאפיין את החיים ביפן, אבל זה למעשה קבוצת השתייכות שאתה נכלל בתוכה. זה התחיל בתור קבוצה להסדרים כלכליים. זאת אומרת, קבוצה של אנשים שכל אחד שם קצת כסף בקופה קטנה, מתוך החלטה שכשאחד מחברי הקבוצה ייקלע לצרה, עבר ניתוח, צרה זה, אז הוא יכול לקחת כסף מהקופה הזאת, הקופה תשמש אותו. וההתאגדויות הכלכליות, הקופות ביטחון הקטנות האלה, נוצרו מההקשר החברתי, הפכו להיות מעגלי שייכות גם חברתיים. הם נפגשים, באוקינאווה הם הרבה נמצאים עם הקבוצה הזאת, הם הפכו לחברים, הם נפגשים, הם משחקים ביחד, הם רוקדים ביחד, בגילי מאוד מופלגים. אני משערת שזה לא מאוד מאפיין את החברה היפנית בכללה, אבל באי הזה כן, וזה פה אם אנחנו מושכים מהר את המטוס חזרה לישראל, אז אם יש מרכיב שעוזר לנו, לצלוח את החיים פה, וגם להיות יותר מאושרים כאן, לא בהשוואה לאחרים, אלא האושר שקשור להשתייכויות החברתיות שלנו, לחבר'ה, לקבוצה, לשכנים, קהילה תומכת. לקהילה התומכת, גם עכשיו בימים הנוראים האלה, אנחנו שומעים על דברים נורא קשים שאנשים עוברים, גם על דברים קשים שאנשים עוברים במקלטים ציבוריים, בואו ננסה לזה אידיאליזציה, אבל אני שומעת גם המון על מה שקורה במקלט באמצע הלילה, ועל עזרה הדדית, ועל תמיכה, ועל השכנים שיש להם ילדים, ומביאים כבר משחקים לכולם, ועל זאת שיורדת עם העוגה ומחלקת,
הצורך שלנו באנשים הוא קריטי, בשביל ההישרדות הנפשית וגם בשביל אושר, שם זה מתקיים. אבל אני רוצה לדבר איתך על מושג נוסף, שנקרא איקיגאי, שזה מושג בפילוסופיה היפנית, שמדבר על תחושת התכלית, על זה שלכל אדם, כל אדם נולד עם איקיגאי, זה למעשה המטרה שלך בחיים, הדבר שאתה אמור לעשות. את מכירה את המושג הזה? את יכולה לספר עליו קצת? אני חושבת שאולי הם פחות תופסים את זה כתכלית אישית, אלא כתכלית בהקשר החברתי. של פעילות. של פעילות. תראי, למשל ביפן, אנשים יוצאים לפנסיה, אחרי שהם עבדו כל החיים שלהם כמו חמורים, שלא היה להם ממש חיי חברה וחיים בחוץ למקום העבודה. ואז יום אחד יוצא לפנסיה, ומה הוא יעשה עם עצמו? והרבה פנסיונרים, ברגע שהם יוצאים לפנסיה במקום עבודה, הם ממשיכים לעבוד בכל מיני עבודות קטנות, אבל שתהיה להם סיבה לקום בבוקר, ממש. ושיהיה ערך לחיים שלהם. איקיגאי זה בעצם הסיבה שבגללה אתה קם בבוקר, וזה נכון שזה מתבטא בעבודה. בין היתר, המשמעות של המושג עצמו זה האושר שטמון בפעילות מתמדת. כן. זה בערך ההסבר של המילה. ויש איזה פתגם יפני שאומר, רק אם תהיו פעילים, תרצו לחיות 100 שנה. כלומר, עצם הפעילות, התחושה שאתה נחוץ, שאתה חיוני, זה גם... יש סיבה לזה שאתה תצא מהמיטה בבוקר, כי אם אתה קם בבוקר, וזה לא משנה אם יצאת או לא יצאת מהמיטה, אז התחושה היא אחרת לגמרי. ופעילות ועבודה היא הרבה פעמים גם במה אתה תורם לאחרים. נכון. איך אתה תורם לקבוצה הזאת, לארגון הזה, ואתה קם בבוקר, וגם יצאת לפנסיה, אתה עדיין חיוני, אתה עדיין חשוב, יש משמעות עבור החברה לזה שקמת בבוקר ויצאת מהמיטה, והם צריכים לעבוד אפילו בעבודה, יש המון גננים, יש הגינות ביפן מאוד מטופחות, יש המון גננים שאת רואה שהם אנשים מבוגרים, שזאת עבודת פנסיונרים, אבל זה נותן להם משמעות ותכלית לקיום שלהם, וחשבת, ולהיות מישהו שצריכים אותו, איך המילה, לא כאילו... חיוני. חיוני. זה בדיוק זה. שצריכים אותך זה שאתה חיוני. כן, וזה נותן, אני חושבת שיש לזה משמעות גדולה מאוד לגבי חיים ואריכות חיים. אלפרד אדלר, הפסיכולוג, דיבר על זה ששני הצרכים המאוד מאוד חשובים, יסודיים של הנפש, זה להרגיש שייך ולהרגיש חיוני, בעל ערך. וחיוניות אתה מרגיש כשמישהו בחוץ צריך אותך, כשמשהו זקוק לך, גם הגינה, כן? העגבניות, אם לא תקום כל יום ותשקה את הצמח הזה, הוא ייבול, כן? זה איזושהי עשייה שהיא החוצה. גם אומן מרואיין שם בסרט על אוקינאווה, גבר בן 98, אני לא יודעת בין כמה שהוא עדיין מכין כלי נגינה, הוא גם מנגן בהם. עכשיו, הוא בתחושה שהכלי הזה, מישהו צריך אותו. זאת אומרת, הוא משאיר בעולם משהו שאחרים צריכים. אז העניין הזה של האיקיגאי, והעניין שאין מילה למושג פרישה. ביפנית, נכון? אין לזה מילה. יש כמה מילים שחסרות ביפנית. שהם לא צריכים אותם, אולי. אז גם ביפנית גם לא ממש אומרים לא, למשל. לא אומרים לא? זה לא מנומס להגיד לא. אז השאלות נשאלות מנוסחות ככה, שאתה תוכל להגיד לא בלי שאתה אומר לא, לא שואלים שאלות ישירות. זה חלק מהמנטליות, אתה נעשה ככה או ככה, כן או לא, ואז אתה מקבל איזו תשובה, אז תגיד לי כן או לא. אנחנו הישראלים עם התכלסיות שלנו וזה, לא מבינים, תגיד כן או לא, והם לא יכולים להגיד לא, זה לא מנומס, זה לא ראוי, אז הולכים מסביב, אז נותנים לך תשובה שאתה צריך להבין שמשתמע ממנה לא, אבל אם אתה יפני, אתה מראש לא שואל שאלות שכן ולא. מראש אתה יודע מה כן ומה לא. זה כנראה למערבים, כן, לזרים הם לא יודעים להגיד לא. לא, אתה שואל שגם אתה צריך לקבל תשובה שכן, אבל זה לא מנומס, אז אתה שואל איזושהי שאלה סיבובית כזאת, שהתשובה אליה תוכל להיות סיבובית, ושניכם תבינו מה אתם רוצים ומה אמרתם, בלי להגיד באופן ישיר לא, כי זה לא מנומס. איזה מילה יש ביפן ששימשה אותך, שהיא מיוחדת בעינייך ואין לנו אותה? יש כמה, המילה אחת זה דייג'יבו, דייג'יבו זה בסדר, זה בסדר, ומה שמשתמשים בה הרבה, כשאתה רוצה
אתה מקבל הנחיות, תקבל לראות, זה בסדר, אני הבנתי, אני אעשה, מה שאתה עושה זה בסדר. שאתה מקבל הנחיות? גם הנחיות, וגם, כאילו, תעשה ככה, בסדר, כאילו, אני חלק מה, אני מבין מה רוצים ממני. אני מסכים. לא, אני חלק מהמערכת, אני מבין מה רוצים ממני, אני נמצא בתוך המעגל הזה שפועל ומבין מה רוצים ממנו ועושה ומאשר שהוא... זה מילה הפוכה לווכחנות הישראלית. כן, כן. הפוך, זה כמו תור, כן? תור זה אחד אחרי השני, הרי אין תור בישראל. כן. זה תמיד איזה דבוקה כזאת, נכון? אז כאילו המילה הזאת, שאיך אמרת אותה? דייג'יבו. דייג'יבו, שזה כאילו בסדר, אני הבנתי, אני אפעל לפי מה שכאילו... ועוד דבר ביפן, זה תמיד מדליק לראות את זה, שהטבע מוציא מהם רגשות שהם לא מפגינים במקום אחר, כי עם הטבע אפשר להתפעם, והם מתפעמים, כאילו, זה התפעמות שאתה רואה אותה, כאילו שהם ניצבים מול עץ יפה בשלכת, או דובדבן פורח, או פתאום נגלה הר פוג'י מבין העננים, אז זה כזה, הם מוצאים מבפנים כזה, הם עוברים כל דבר, זה כזה, זה אפילו לא מילה, זה ייצור או עברה. העמות שיוצאת מבפנים עם הרבה רגש כזה של, אתה מפגין את הראש המעצום שהדבר עשה עליך, וכזה מכל הלב, מן התפעמות כזאת, שזה גם כן, אני מאוד אוהבת את זה, לראות איך פתאום היא יוצאת איזושהי נוכחות מרגשת. לחלוכית של התרגשות. כן, זה שמור לטבע? כן, בעיקר, כן, לטבע, או התפעמות, כשהם רואים משהו יוצא דופן, שהם לא ציפו לו, זה יכול להיות או בהתפעמות, או כזה, אבל זה קצת אחרת, אם מול הטבע זה, ונגיד, אני עושה איזה משהו שהם לא ציפו לו, זה, כאילו כזה, הם מאוד מביאים את עצמם, הם מאוד אקספרסיביים בזה, שהם מופתעים לראות משהו שהם לא ציפו לו, שעשיתי איזה קומבינה, והצלחתי דבר, זה כזה, כזה, משהו כזה שנפעם מול העשייה הבלתי צפויה של איזה קומבינה שנעשתה. הם מתפעמים ככה גם מול הילדים שלהם, ומול מחוות בין אישיות פחות, לא? ילדים יפנים, זה די מדהים, כי בהתחלת החיים, בשלבים הראשונים של החיים, הילדים היפנים בטוחים שהעולם זה מקום מדהים. מאוד טוב להיות תינוק בשנה הראשונה ביפן, נכון? אמא רק במנסה, הוא ישן עם אמא, היא רק מניקה אותו, זה attachment parenting כזה מאוד חזק, ואחר כך הם נכנסים למערכת הלימודים להתראות. גיל 3, זה המשבר הגדול. כן, בגיל 3 הוא הולך לגן, ואז מתחילים להכין אותו לחיים, ואז כל המגע האישי מתמעט למינימום, עם דרישות, עם הכנה לחיים, עם קשיחות גדולה, עם מה שלפעמים יראה לנו כמו התעללות, כמו הולכת בחורף עם מכנסיים קצרים לבית ספר, כי זה חלק מהחישול. ראיתי שסיפרת באחת ההרצאות, שהם כבר בשנה הראשונה כשהם במנסה, כן. הם כל הזמן על הגוף של אמא, אבל הם בלי גרביים. נכון, בחורף. חורף, ולא שמים להם גרביים, נכון. הייתי מתה. הרבה ילדים, לא רצית כל הזמן לגרוב לתינוקות גרביים. בגיל חצי שנה רואים המון תינוקות, לבושים טוב, לא מקפיאים אותם, לבושים טוב, אבל בלי גרביים. מעיל והכל בלי גרביים. כי צריך להתחיל, מתי תתחיל להכין אותם לחיים? בגיל 18, שהם גם מפונקים את בית ספר, תגידי להם עכשיו החיים מורכבים, אז ההכנה לחיים מתחיל בשלב הזה, כי בהארד דיסק הפנימי, יש את הצריבה הזאת, שאומרת לנו, החיים זה קשה. כן. קר לי בגיל חצי שנה, אני מבין שהחיים זה קשה. חשיפה לסטרס, בתפיסה הזאת, היפנית, היא גם חשובה. סטרס מבוקר מסוים, למשל לתינוק, רק באזור של הרגליים, שיהיה לך קר, אתה תלמד לזה, וגם זה צריך להגיד. הם לוקחים את זה אולי יותר לקצה, כמובן, אבל סטרס וחשיפה לסטרס, לפחות במינונים מוגבלים, היא חשובה להתפתחות שלנו. עשו הרבה מחקרים על מקומות שבהם אנשים בכלל לא נחשפים לסטרס, אין להם מערכת הגנה, אין להם מערכת התמודדות, וחוסן פנימי, אז... אוקיי, אנחנו צריכות לסכם תכף. אני אגיד עוד מילה, את היית באוקינאווה? נסעת? אז זה לא מאפיין את יפן. לא, קודם כל האוקינאווים הם לא יפנים, אוקינאווה זה שרשרת עירים שיפנים כבשו אותה בסוף המאה ה-19 וסיפחו אותה ליפן, והאוקינאווים גם מאוד כועסים על היפנים, כי מלחמת העולם השנייה היו קרבות גדולים באוקינאווה, והחיילים היפנים השתמשו בתושבים המקומיים כמגן אנושי, אז יש שם כעס גדול על היפן. ונטבחו שם איזה 200,000 איש.
כן, הם סוחבים טראומה מאוד מאוד קשה. גם מדברים על הטראומה הזאת, גם בתור משהו, הם אוכלוסייה פוסט-טראומטיים, ממש, כאילו, אבותיהם, זה לא ככה, זה מלחמת העולם השנייה. כן, זה חלקם חיים. 75 שנה, 70 שנה. ומראיינים שם כמה שורדות של הטראומה הזאת, בנות 90 ו-100, והן אומרות... 80 שנה, כן. כן, והן אומרות שמישהי שנשאר לי משהו, אני כל כך שמחה שזחלתי החוצה מאחורה ושרדתי, ולכן כל יום בחיים שלי זה שמחה ופליאה והתרגשות. כלומר, טראומה היא לפעמים יכולה להיות גם איזה לגאסי של בחירה בחיים. אבל אני רוצה להגיד שני דברים לסיום שהם עושים, והם עושים, וכדאי לנו. גם הם עובדים הרבה, יש להם את המאוי הזה, את הקבוצות השתייכות, ויש להם את האיקיגאי, את הידיעה שהם קמים כל בוקר עם איזושהי מטרה, עם איזושהי תעסוקה. הם עובדים כל יום בגינה, לכל אחד יש גינה, לכל אחד באי הזה יש גינה קטנה שהוא מטפח שעתיים, שעה ביום, הנה שוב סיבה לקום וזה. וקצת פעילות פיזית כשאתה עובד בגינה. עיקרון שמעניין בתזונה שלהם, וזה נכון בטח לא רק שם, זה העיקרון של ההרהת שיבו. את מכירה את המושג הזה? 8 מתוך 10. זה שהם אוכלים רק 80% מתוך 100. וגם הם אוכלים דגים, אורז, ירקות. התזונה שלהם בריאה יותר, נכון. לא קפה, לא בשר, לא גבינה. אבל הם גם לא מתמלאים, אין אצלם כזה לסיים ארוחה, ואני לא מצליח לפתוח את הכפתורים. לא מתפוצצים, 80 מתוך 100. ונסיים עם זה, שאני נורא אהבתי את זה, בבתים שלהם, באוקינאווה, שוב, יכול להיות שזה מאוד שונה בערים, וביפן, בבתים שלהם אין הרבה רהיטים, והרהיטים מאוד נמוכים. הם יושבים הרבה על הרצפה. נכון. עכשיו, כשבן אדם בין 70, 80, 90, 100, יושב על הרצפה, וישן על הרצפה. 30 פעמים ביום. נכון. צריך לקום ממצב כזה, לקום. עכשיו, זה אומר סקווטים. 30, 40, 50 פעם ביום סקווט, ובדיוק כתבתי על זה פוסט, על זה שסקווט, הירידה הזאת לקריאה, וזה אחד ההרגלים הפיזיולוגיים הכי חשובים לבריאות שלנו. היכולת, כי סקווט מאפשר לגוף לעבור בין מצבים. הוא יעזור לך לקום כשנפלת, הוא יגן עליך כשאתה צריך בבת אחת לזנק, סקווט הוא שריר, זה שרירים נורא חשובים, ואם ניקח את זה כמטאפורה נפשית, סקווט זה גם היכולת לזוז בין מצבים, במהירות, גם נפשית. נכון, רוצה להוסיף גם שהצורך הזה, הם ישנים על הטאטאמי, בפוטון על הטאטאמי, ויושבים על הטאטאמי כדי לאכול שולחן נמוך. עכשיו, כשהם קמים, הם צריכים לאמץ שרירי ליבה. שרירי ליבה שלהם נשארים עסקות כמו שרירי ליבה, ואז הם נופלים פחות. נכון. הם נופלים פחות, ופחות שוברים את האגן. וזה אחד הדברים שתורמים להם לאריכות חיים. נכון, כי אחת הסיבות למוות, אחת הסיבות המרכזיות למוות במערב, זה מנפילות. נכון. ויש איזו סטטיסטיקה שבגיל מבוגר, אני לא יודעת כמה זה מדויק, אבל מישהי סיפרה לי פעם שהממוצע הוא מנפילה קשה בגיל מבוגר, תוך שנה אנשים מתים. גם אם ישרדו את הנפילה הזאת. ששוברים את עצם האגן. כלומר, אנחנו לא רוצים ליפול, ואנחנו צריכים סקווט ושרירי ליבה. וזה נכון לכל היפנים, לא רק באוקינאווה, לכל יפן, העובדה הזאת שאנשים מבוגרים, עכשיו, החבר'ה הצעירים היום שישנים על מיטות, ואוכלים לכיסאות, הם יאבדו את היכולת הזאת. אז הפיזיות הזאת, ומבחינה נפשית, סקווט, זה מה שאנחנו עושים עכשיו, בשנים האלה. אנחנו קופצים החוצה ופנימה מהשגרה למצב מלחמה. לא הזמנו את זה, אני לא רוצה את זה בספר של החיים שלי, זה בטוח. אבל אם כבר נקלעתי למצב הזה, אני מבינה שאחד הדברים שאני מתרגלת בשנים האחרונות, זה כניסה ויציאה משגרה כל הזמן. זה 700 פעם בשנה סקווט. רגע אחד אני עושה תוכניות, ברגע הבא אני מבטלת את כל התוכניות וממציאה תוכניות חדשות. כל הזמן הסקווט הנפשי זה יכולת לעבור בין מצבים. ולא ליפול במעברים האלה. אז שנחזק את הסקווט, היפני והישראלי. אני חושבת שדי תיארנו פה מדד קנאה, מדד השראה ומדד בחיים, לא? מה? מילות סיכום? אני רוצה, מה שהייתי רוצה לקחת מהם זה את ההערצה לטבע. הערצה לטבע. ההתבוננות בטבע וההערצה לטבע, זה חלק מדת השינטו, הדת היפנית העממית, שבקדשת את הטבע, והאלים של השינטו חיים בטבע, אז השמירה על הטבע, השמירה הקפדנית על הטבע, וההערצה של הטבע והטיפוח שלו, זה דבר שנפלא. ובאיזה אופן הם חיים עם נוכחות של טבע, כשהם חיים בערים הגדולות? קודם כל, הם מאוד מאוד מטיילים. רוב המטיילים ביפן זה יפנים.
הם מטיילים בארצם. הם יוצאים לטבע. ושומרים על הטבע, ושומרים על המרחב הציבורי, אוקיי? זה אחד הדברים שהייתי מאוד רוצה שנאמץ, את השמירה על המרחב הציבורי. היפני, אין ביפן פחי זבל, והיפני יוצא מהבית עם שקית בתיק שלו, ואת הזבל הוא שם בשקית, ובלילה הוא זורק את הזבל בבית. אין זבל במרחב הציבורי, לא פחי זבל ולא זבל. כל מיני דברים שקשורים בהתנהלות במרחב הציבורי, שפשוט מעוררים קינה. פשוט מעוררים קינה, התחשבות באחר. נפלא. ושמירה על הטבע ועל היופי שלו, והתפעלות מהיופי שלו. הערצה וההתפעמות מהטבע. הם גם יוצאים, את אומרת, הם מטיילים לטבע, זה לא הערצה מרחוק. לא. אז זה אחד, השראה, 2. הכנה מאוד קפדנית של האוכל, שעושה אותו כל כך טעים, עשייה מוקפדת מאוד, התחשבות, עכשיו תראו, יש פה איזשהו משחק, מצד אחד אמרתי, לא מגדלים אותם כאינדיבידואליסטים, שמצד אחד זה, אתה אומר, רגע, מה עם הגשמה עצמית, והם ברגים במערכת, מצד שני, התחשבות באחר, שזה משהו שאנחנו חסרים, אחד הדברים הכי מצחיקים ביפן זה, קבוצה ישראלית יורדת מאוטובוס, נעמדת באמצע הרחוב. עכשיו, היפני לא יעמד באמצע הרחוב, הוא לא יפריע למישהו אחר שהולך, הוא תמיד יזוז הצידה, הוא כל הזמן מסתכל איך הוא לא מפריע לאחר. איך הוא בתוך סדר הדברים. כן, איך הוא לא מפריע לאחר, איך הוא מתחשב באחר. ההתחשבות הזאת שבאה לידי ביטוי בדברים הקטנים, גם כן מעוררת קינה. נכון. השראה. השראה. בואי נגיד. השראה. השראה הזאת נותן לנו, לפחות במחוזותינו, כל אחד בפינה, בגינה הקטנה שלו נוכל לעשות את זה. יש לי גם איזשהו דיון איתם שם על מה עדיף, כי הם סובלים מאסונות טבע, פה נופל עליהם איזה צונאמי פה זה, ואנחנו סובלים מטילים שמגיעים פעם מאיראן ופעם מעזה. מאסונות אנוש. כן, יש לי דיון איתם מה עדיף, אסונות מעשה ידי האדם או אסונות מעשה ידי הטבע. את האמת, אני מעדיפה את אלה של הטבע, יש בהם פחות אכזריות ורוע. כן, אפשר להישאר יותר מאמינים בטבע האדם. למרות שבואי גם, ולא נכנסנו לזה בכלל, בתרבות, באלימות יפנית, לא מעט גם בזה. אוקיי, זה היה מסע נהדר. תודה. היה כיף לנסוע איתך. תודה. אצלנו אומרים ביפן, דומה ריגאטו גוזאימאסטה. תודה רבה מאוד. תודה רבה מאוד, אני לא אחזור על זה. את דוברת יפנית? כשגרתי ביפן דיברתי טוב, עכשיו קצת איבדתי, אז משעמם לדבר איתי, אבל אני יכולה לדבר. אז אני רוצה להשתמש במילה שאהבת, בסדר, שאותה אולי אני יכולה ללמוד. אמרנו דייג'יבו? דייג'יבו, בסדר, אני אעשה, אני אעמוד לכנן. תודה רבה יקרה. וגם תזכרי שאת מגיעה ליפן, לראות איזה עץ דודבן פורץ, ולהגיד, מכל הלב להתפעם. מכל הלב. אני דווקא התפעלות, זה חלק חזק מאוד בחיים שלי, יש לי מלא קריאות התפעלות מכל הסוגים. תודה רבה. וגם סיונרה. סיונרה. להתראות. להתראות.